עבדים היינו לפרעה במצרים, ויצאנו ואדוני אלוהינו הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. ליל שימורים הוא לאדוני ולכל בני ישראל לדורתם. רבן גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלוהם. פסח, מצה ומרור. על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים. מצה. על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. על שום מה? על שום שביררו המצרים את חיי אבותינו במצרים. איך סבתא אני יודעת את כל התשובות? תראי את הסוף, אמא. יעזור לשאלות של שום. כן עשה הלל בזמן שבית המקדש קיים, היה כורך מצה ומרור, בוחר ביחד לקיים על מצות ומרורים לא כלום. אני יודע מי למסור את המרורים. זהו, גמרתי. והגעת לבנך, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם, ואחד רשע, ואחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. חכם, מה הוא אומר? אף אתה למדו הלכות פסח שאין מפטירין אחר הפסח אפיקומן, שלא יהיה עומד בחבורה זו וייכנס לחבורה אחרת. שאינו יודע לשאול, את פתח לו תחילה, בני, זכור תזכור, עבדים היינו במצרים. אני עובד עצות אביקומן. וירד מצרים אב, ויגר שם במתי מעט. ויהי שם לגוי גדול עצום בהר. ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, ויער את עוניינו, ואת עמלנו ואת לחצנו. ויצאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. ויביאנו אל המקום הזה, ייתן לנו את הארץ הזאת. מצרים, ויאמר אל עמו, בני רב בן ישראל רב ועצום ממנו, אבל התחכמה לו פן יודה, והיה כי תקראנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם לנו בעלה מן הארץ. ויעמידו מצרים מבני ישראל בפרך, ומראו חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. את כל עבודתם אשר עבדו פהם בפרך, וכאשר יענו אותו כנלווה וכן מחוץ. וכאשר יענו אותו, כנראה בחיים יפרוץ.
פרעה ביום ההוא את הנוגסים בעם ואת שוטריו לאמור. לא תוסיפו לתת תבן לעם מלבון הלבנים כתמול שלשום. הם ילכו ויקוששו להם תבן. ואת מתכונת הלבנים אשר הם עושים תמול שלשום, תשימו עליהם, לא תגרעו ממנו, כי נרתים הם. ותכבד העבודה לאנשים ויעשו בה. ויפץ העם בכל ארץ מצרים לקושש קש לתבן. ויהי בימים ההם, וידם משה ויצל אחד, ויהיו בסבלתם, ויהיו איש מצרי מכה איש עברי מאחד. ויפן כה וכה ויראה כי אין איש, ויך את המצרי ויתמנהו בכל. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עבריים נצרי. ויאמר לרשע, למה אתה כרעך? ויאמר, מי שמך על האיש שם השפט עלינו? על הארגני אתה אומר, כאשר ראית את המצרי? ויהיו משה ויאמר, אכן נודע הדבר. וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה. ויברח משה לפני פרעה וישב בארץ מדיין. שוויון זכויות אני מבקש, לנכדים ולנכדות. מנהג את הצום אחר הכתובה, ויבוא אחר האלוהים חורבו, ויראה מלאך אדוני אליו, וליבת אש מתוך הסנה. ויראה, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. תשלחי את המלאך אליי. אתה רוצה שם? כן, שלום עשר. ויכבד פרעה את ליבו ולא שלח את העם. ואלו עשר מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על מצרים במצרים. דם. אני רוצה להגיד, נו. נו, תגיד. שאומר. אני אקשור. בסדר. לא יסתמשיך. עצמכם חתומים עליכם.
ורגליכם ופחלכם בידיכם, ואכלתם אותו בחיפזון. עכשיו אתה יכול לשיר לך. אתה צודק. תמשיך. דרך אגב, האגדה זה ספר הקודש היחיד שמשתנה כל הזמן. מדור לדור, בזמן לזמן. בטוב שכך. והרבנים תקפו את הקיבוצים על שהוציאו אגדה שקצת שונה ממה שהרבנים משתמשים. והאשימו את הקיבוצים שהם לא הולכים לפי המסורת היהודית. הם טועים ב100%. זה המסורת היהודית, זה לעשות שינויים. לא נכון, לא נכון. רגע, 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 אנחנו ממשיכים. תראו בערב חדש הערב, אגדה משנת המאה ה-12, שהרבה מהסיבות שנמצאים כאן לא היו, והרבה דברים שהיו שם דאז אינם. זה כן נכון שמשתנה, וגם כן עדות שונות משנים דברים לפי התנאים הקיימים. ויסעו בני ישראל מרעמסס סוכתה, וגם ערב רב עלה איתם. וצון ובקר מקנה כבד מאוד. ויאמרו עוד, ויצעקו אל אדוני, ויאמרו אל משה, המבלי אין קברים במצרים לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו, לוצאינו ממצרים, הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים לאמור, חדל ממנו ונרדה את מצרים, כי טוב לנו עבוד את מצרים למותנו במדבר. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. באותה שעה ביקשו מלאכי השרת לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשי ידיי טובעים בים, ואתם אומרים שירה לפניי? מין השיר, מה לעשות? לצאת ישראל למצרים. הוא שר מנגינה אחרת. שרים, שרים. Yeah, it was...